ערב טוב, עם ישראל היקר, תתחילו מהר, אומרים לי. אנחנו, ככה זה בשטח, חברים, ככה זה בשטח, אנחנו בבני ברק. עיר שיש לי גם עבר בילדות כאן בתוך העיר הזאת. עיר שנמצאת המון בכותרות, חלק מכוח, חלק לא מכוח, אבל אנחנו נדבר גם על הדברים האלה, האולפן הפתוח. אז אתמול היינו בתל אביב, עכשיו בבני ברק, פעם אחרת במקום אחר. כל העם, לשמוע את העם, את עם ישראל, להיות בשטח, להרגיש את העם, את תחושות העם. יש לנו כרגיל, אתם יודעים, עם נפלא ותענוג להסתובב ברחובות ארצנו ולפגוש את האנשים. אז אנחנו כאן עם האולפן הפתוח עם תוכנית נוספת. בהמשך יהיו איתנו כאן עורך דין אילן ציון ונועם סלע, הסרטונים שלכם, פוליטיקה, כל מה שאתם ככה העליתם לנו כדי שנדבר עליו בערב הזה. תוכנית כמובן גם באמצעות הפייסבוק של ערוץ 20 ו-0404 וגם באמצעות הוואטסאפ. שלחו אליי הודעות, נקרא את התגובות שלכם. והערב כאן איתנו לתחילת התוכנית, ישראל כהן, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב, ובועז. ויעקב וידר, חבר המועצה. ערב טוב, ברוך הבא לבני ברק, איזה יופי. אני יכול לומר לך שאני בפזם של השנים, נראה לי שאני קצת יותר ממך פה. טוב, לא יודע, לא רוצה לפתוח בתחרות, אבל אני שמח לשמוע על זה גם. כן, אני זוכר ככה שפה למעלה, זה חוב ירושלים. למדת פה, למדת? לא, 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 המשפחה, פה למעלה, הייתה בריכת דגים כזאת, עם דגי זהב גדולים ואיזה גשר. יעקב לא זוכר, יעקב עוד צעיר. גם היום יש בריכה, רק מים אין, זה סיפור. הבריכה נשארה, מים לא. יעקב ילד, גם יש גשר, אבל לא שקוף מלמעלה. זה לא הייתי כאן איזה 40 שנה, אבל נעלה אחר כך לראות. אז כל מי שמצטרף אלינו, תודה גם לכם. אני ביקשתי שתגיע לכאן, גם בגלל שאנחנו נמצאים בעיר, אבל מאוד חשוב לדבר. תשמע, אני נמצא כאן משהו כמו 40 דקות לפני התוכנית, הסתובבנו, ואתה רואה עיר ממושמעת. אני חוזר ואומר את זה כבר תקופה ארוכה מאוד, שבועות ארוכים, אבל אני מסתובב ואני רואה כולם עם מסכות. משמעת מדהימה, שאני מודה שאני לא רואה אותה מלאה בשום מקום אחר בצורה כזאת. נכון, חזרתי עכשיו מתל אביב, החווה שלא צילמתי בדרך. אין מסכות כמעט בתל אביב, פה כולם עם מסכות. ההדבקה נובעת בגלל הריבוי משפחות, שנמצאים נוכחות של משפחות רחבות בתוך הבית, אבל יש פה באמת משמעת גבוהה, ומגיע שאפו לתושבים פה. אתה יודע, עוד נקודה שהסתכלתי עליה שעברתי כאן, זה על העסקים, על החנויות. תמיד מדברים על, יש את השולמנים, העצמאים, העסקים, כאילו בבני ברק אין עסקים. פה מדברים רק על המסכות, על הקורונה, על הדברים האלה. ואתה מסתובב ואתה רואה את בתי העסק ש... מן הסתם חטפו מכה כמו כולם, יש פה סלוני קלות ופאות והכל, וסופרים, הכל מהכל כמו בכל עיר אחרת. קודם כל מבחינת המצב הכלכלי פה, הנזק של הציבור החרדי בבני ברק. תשמע, הנזק הוא עצום, יש עלייה של מאות אחוזים באחוזי אבטלה בעיר, באמת, העלייה מטורפת באחוזי אבטלה, עסקים פה במצב נורא והיום. צריכים להבין, בני ברק זו לא רק עיר של 210 אלף תושבים, זו עיר הבירה החרדית, מגיעים לקנות פה, אמרת, שמלות קלה, מגיעים לכל דבר, מאוכל ועד למוצרי ציוד וכל דבר, ביגוד, הכל. בני ברק עיר הבירה החרדית, מגיעים מכל הארץ, חרדים מנתניה ומירושלים אפילו ומאשדוד, מכל מקום מגיעים לבני ברק, והמכה היא גדולה, גם בגלל הסטיגמה שנוצרה על העיר, שהיא עיר עם חולי, ולכן אני גם נצל את ההזדמנות הזאת ולומר לאנשים, בואו לבני ברק, תמשיכו לרכוש בבני ברק דברים, מה שהתרגלתם לעשות בבני ברק כל השנים, תמשיכו לעשות, העיר היא פתוחה, מקפידים פה על ההנחיות ככל האפשר, אין שום סיבה להחרים את בני ברק, ואני מקווה באמת שנצליח לצאת מהמשבר הזה, כי המצב פה לא טוב, המצב לא טוב של העסקים בעיר. טוב, במיוחד הצ'ון של יום חמישי, שצריך לבוא לפה תמיד קבוע. כן, כן, אני נוהג, אני נוהג. אני מכיר את של חמישי, אתה יודע, יש גם בחיפה, יש בכל הארץ, בירושלים והכל. יש כאן קבוצת ילדים מסביבנו, לא רואים אותם במצלמה. שיחקו כאן קודם כדורגל, אני לא בא אליך בתלונות, אבל ראש העיר שלכם, מר רובינשטיין, תמצור לו, תעביר לו, שאני מקווה שאולי הוא צופה בנו. בוא, אני אוסיף לך גם דברים אליו. אוקיי, אנחנו עכשיו לא ענייני בני ברק דווקא, אבל אדוני ראש העיר, הילדים פה רוצים מגרש כדורגל, למה הם צריכים לשחק ברחבת העירייה? אולי תגדל פה איזה כוכב, ואז יגידו שווה להעביר את המשחקים ליום חול, אפילו מצווה תעשה. פתח כמה מגרשי כדורגל כאן בבני ברק, נעזור לך. נסייע, יעזרו לך. אני ראיתי איך הם משחקים כאן, כוכבים קטנים. בוא, אז אני חייב להוסיף לך. בני ברק אין מגרשי ספורט. זה מדהים, יש פה אודיטוריומים, יש ברחוב ירושלים. אני לקחתי פה את השרה רגב, שהייתה שרת הספורט, לפרדס קץ. פרדס קץ, יש ביקוש לספורט שם. נוסעים נועה וגם אנשים מבוגרים לפתח תקווה ולרמת גן ולתל אביב ולגבעת שמואל. לא ייתכן שבבני ברק לא יהיו מגרשי ספורט. ואני גם פונה ואומר לראש העיר, מצטרף פה, צריכים לפתוח מגרשי ספורט. הכסף של העירייה שייך לתושבים, הוא לא שייך לכמה אנשים.
צריך פה מגרשי ספורט, ויגיע הזמן. אתה ראית במקרה, לא תכננת את זה בועז, ראית את זה במקרה, וזה דבר שהוא לא צריך לקרות, ואני מקווה שיהיה בהקדם מגרשי ספורט בבני ברק. חסר לכם אבל נתון אחד, שבני ברק, אם ניקח ערים אחרות, נניח תל אביב, אז המיתוג שלה כעיר ליברלית, כעיר של חופש, של ים, המיתוג של בני ברק זה עיר של תורה, זה עיר ששמה את הדגש על רוחניות, מי שרוצה. הגשמיות שלה באה לידי ביטוי, כמו שאתה אמרת, בצ'ונט של אל שישי, על הדרך. לכן אני קצת חולק על הרב וידר, ואני אומר, רגע, ואני אומר שהעיר הזאת, היופי שלה זה שמשקיעים באמת בעוד בית כנסת, בעוד בית מדרש, בעוד ישיבה. זה הייחודיות שלה, מגרשי כדורגל יש ממקסיקו עד צפון אמריקה. אבל אתה יכול לשאול את ה... לקרוא קצת רמב"ם שאומר לך. כן, אני לא אומר, לא אומר לא לעשות. ישראל היקר, זה לא סותר גם וגם. כן, אבל בסופו של דבר צריך דגל וצריך משהו ש... מגרש ספורט צריך לתת להם, ויש פה ביקוש, הצופים לא רואים, יש פה הרבה מאוד ילדים, הם רוצים מגרש לשחק בו, ומגיע להם. אני רוצה להגיד... בואו נדלג קצת על המגרש, כי זה לא הנושא, אבל אנחנו הבטחתי כאן לילדים שנעלה את הנושא הזה, אז אדוני ראש העיר, אנחנו גם נעקוב אחר הנושא הזה. רק שאלה אחת, מירי רגב הייתה איתך כאן מתי? בערב הבחירות לעירייה. וקיבלתם מגרש? תעבור מפלגה. בוא נגיד לך, מפעל הפיס נתן פה מגרשים, רק זה הפך למקומות שמיועדים למחירות של כל מיני דברים, לרועים של כל מיני, אני לא יודע, מקורבים או כל מיני. ספורט אין שם. אגב, ישיבת מועצה הייתה לפני שבועיים במגרש ספורט מדהים. יש שם לוח אפילו, עם מספור של הכדורסל, מעולם עד כמה שאני לא יודע, לא היה מגרש שם. כן יש שם, לא נכון, יעקב, אתה לא צודק. אבל בוא נסכם את הנושא הזה. שנייה, בוא נסכם את הנושא הזה. מסרים לא תראו כסף. מתי רואים כסף? כשראש עיר יודע להוציא כסף ממשרדי הממשלה, יש כסף, לא מסיורי בחירות. צריך להגיד, כן, בו, אז מילה טובה לפחות לראש העיר בנושא הזה של הגל השני, שבני ברק מתמודדת בו, יחסית לפחות לערים החרדיות האחרות, ויתכן אולי גם לערים אחרות, בהצלחה. היה צריך, לכאורה, אם היינו בודקים רק את התחלואה, בלי כל הפתרונות שנותנים, בלי ההוצאת חולים, בלי הטיפול בשרשרת ההדבקה, בלי הסיוע לקשישים ולאנשים שנצרכים, אז אולי חלילה היה צריך להיות פה סגר, וזה כבר עמד משהו על הפרק. סופו של דבר בבית הרלית היה, באלד היה. מה הצבע של העיר היום מבחינת... הצבע, אני חושב, כתום. המצב לא טוב, המצב כמובן שצריך שיפור, והמצב, כמו שזה יעקב אמר מקודם, אני מתחבר לזה, משפחות מרובות ילדים, הקהילתיות, צריך יותר שמירה להנחיות, למרות שיש כאן, כמו שציינתם, שמירה להנחיות, אבל לעומת הערים האחרות, ביתר, אלעד, שכונות חרדיות בירושלים, שכונות חרדיות באשדוד, בבית שמש, אז פה לפחות מטפלים, מוציאים את החולים, יש גם ועדה של רבנים שהוקמה לנושא. כן. אני רוצה ברשותכם נושא מאוד מאוד חשוב, יורם וקנין, שהוא צופה בנו משוודיה. הוא כותב, אין ספק, אכיפה בררנית, תראו לי כנס אחד של מפגין בהתקהלות בכיכר מלכי ישראל, או ליד מעון ראש הממשלה. אני אגלה לכם איזה סוד קטן, יצר איתי קשר בכיר מאוד במשטרה אתמול, תבוא לפגישה, חשוב שנעבוד יחד, אני רואה מה שאתה עושה עם ה... אני נכנסתי מאוד במשטרה, כי אני מפרגן מאוד למשטרה ולשוטרים, זו עבודה לא קלה. לתת דוח בתקופת הקורונה, זו עבודה קשה. קשה נפשית גם, לבוא הביתה ולהגיד, נתתי עכשיו למבוגרת הזאת ולמבוגר הזה, אם יש להם לאכול או אין להם מה לאכול, זה לא תקופה. נכון. וזה לא קל להיות, לא להיות פקח, לא להיות מגבניק ולא להיות שוטר, וצריך להסיר בפניהם את הכובע. אבל אין ספק שזה לא רק אכיפה בררנית, זה פשוט לפגוע בציבור שלא מסוגל להגיב לך. נכון, תראה, אתמול הייתה ישיבה שקיים השר רוחנה, השתתפתי בה ביחד עם הראשי הרשויות החרדיות, והשר רוחנה, אני מכיר אותו הרבה מאוד שנים, אני חושב שהוא מאוד אוהב את הציבור החרדי, יש לו גם היסטוריה מאוד עשירה בנושא הזה, והוא אמר גם בישיבה, ואמר, ישב שם גם ממלא מקום המפכ"ל, גם מנכ"ל משרד לביטחון פנים, הוא אמר שהוא לא יקל ראש בסיפור הזה, ואני מאמין לו, המהפכה שהוא עשה במשרד המשפטים, הוא כבר מתחיל לעשות במשרד לביטחון פנים, ואני מקווה שנראה את התוצאות בהקדם, כי המציאות הזו שמתנכלים לילדים וילדות, המראות האלה, אגב, אני אספר לך דבר שלא כל כך ראו. הסגר בבני ברק, כשהיה הראשוני, ולצערי מי שהוביל אותו היה ליצמן, לא נתניהו, כמו שמנסים עכשיו לומר, היה נורא והיום. אנשים פשוט שהיו צריכים לגשת לטיפול רפואי. נשים בהיריון, יש לי פניות של נשים בהיריון שלא אפשרו להם לצאת. השוטרים לא תמיד ידעו איך להתמודד, והם אטמו אוזניים ולב ופשוט לא אפשרו. ואמרתי את זה לממלא מקום מפכ"ל אתמול, והדבר הזה, אני מקווה שלא יסגר עוד פעם על בני ברק, למרות שהמצב רע, בוא, אז המצב רע מאוד, אבל המראות האלה, אני מקווה שלא יחזרו על עצמם, והשר אוחנה יטפל בזה. יחזרו קצת, זה לא ככה בגדול. תגיד לי, קל לומר לחרדי, לא... נסגור אותו.
כן, בוא נשים את הדברים משמעי, על השולחן. חד משמעי, באמת, כל האלו גם שוודי, אתה רואה את התגובות, כולם, כולם כן, כותבים כן, אותו דבר. אין ספק שיש אכיפה ברנית, בוא תראה את ההפגנה של השמאל שהייתה במוצאי שבת בלב תל אביב. תחשוב שמישהו כאן בבני ברק היה רוצה לעשות ברחבת העירייה, סוג כזה של נקרא לזה מפגן או עצרת תפילה, בכותל המערבי היו רוצים לעשות בצורה הזאת של אלפים. ישר היית רואה תמונות, מסיבת הדבקה המונית, הנגיף, מפיצים אותו, איפה חוסר האחריות, זה אבל כשזה בתל אביב, כולם שומרים על הנחיות, הם אומרים לפחות. אני גם מזכיר לך לא מעט גרפיטי וקריקטורות נגד הציבור החרדי עם המסכות. כן, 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 אז זה מתחיל מהגל הראשון, ממשיך לגל השני. אני עוד מושך את זאת מתקופת ליברמן, הדברים האלה, ליברמן לפיד. חד משמעי. לא מעט לעניין הזה. אני אומר שוב, אני חושב שהבעיה הייתה בזה שהטילו סגר על בני ברק, סגר אכזרי, אגב סגר שלא הועיל. תקשיב, כשסוגרים עיר כל כך גדולה וצפופה, גורם ההדבקה פשוט מכפיל את עצמאות ועוד, אין שום תוחלת בסגר על עיר, ולכן אני מאוד מקווה שלא נגיע. אני הצגתי תוכנית של שלושה שלבים, אני מאוד מקווה שתקודם. עיריית בני ברק קיבלה מיליונים מהממשלה, אני לא יודע, בינינו, לא יודע לאיפה אני, למה כסף, שאלתי גם בישיבת המועצה, איפה הכסף, מה נעשה איתו? לא, יעקב, רגע, אתה אופוזיציה או קואליציה? הוא אופוזיציה, אופוזיציה, ומשקיעים פה את הכסף, משקיעים פה את הכסף. וישראל שימש כדובר העירייה, צריך לומר את זה בעבר. לא קשור, לא קשור, אז דווקא להפך הייתי צריך לגלול. אני רק אוסיף, אני סתם, חשוב לי לציין את העובדה הזאת. הועברו מיליונים, ישראל, אי אפשר להתכחש לזה, הועברו מיליונים, ההכפלה פה היא בקצב מדאיג מאוד. אבל אני חושב שעשו פה עבודת קודש. ואני קורא גם לראש העיר לכולם להתעשת, לעשות שימוש נכון בכספים האלה, כדי שלא נגיע עוד פעם לסגר, כי הסגר הזה יגרום לקריסה מוחלטת. יעקב, עשו פה עבודת קודש, עשו פה עבודת קודש, ואי אפשר שלא להחמיא לה. אבל מה שכן לדעתי חשוב זה, והדבר הזה שדיברת עליו, על האכיפה הבררנית, היום נפגשו ראשי הסיעות החרדיות, גפני, ליצמן, דרי, עם ראש הממשלה נתניהו, ואני מקווה שגם זה יסייע. ראש הממשלה לפחות גם הוא הבטיח, כמו שיעקב אמר על השר אוחנה, שאין בזה שום כוונת מכוון, ושבאמת הכל הולך לפי קריטריונים, אבל הבטיח שיעשה את הכל על מנת לשנות את המצב הזה, שיש איפה ואיפה, או שהציבור החרדי מרגיש סגר או מחנק. מקווה שזה... זה יקרה, הציבור החרדי אוהב את ראש הממשלה נתניהו, נתניהו מעריך את הציבור החרדי, ואולי הפוליטיקאי הלא חרדי הכי אהוד ברחוב החרדי, לפי כל הסקרים ולפי כל העובדות, ואני מאמין שיהיה שינוי בדבר הזה. רוב העם אוהב את ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה התוצאות של הבחירות, אנחנו לא המצאנו את הגלגל. לסיום, יש פה לא מעט ילדים שמשווים למגרש, אתה מוציא מכתב, אנחנו מפרסמים ועובדים עם העירייה, סגרנו? סגור, מה זה להוציא מכתב? אני נלחם על זה, אתה יכול לקרוא פרוטוקולים של העירייה שאני צועק בכל ישיבה רלוונטית, תביאו לילדים האלה מגרש. מה הם מבקשים? מגרש? ספורט, זה הכל. מגיע להם, זה כסף שלהם. הכסף שהעירייה מנהלת זה כסף שלהם, ומגיע להם מגרש ספורט, ואני אמשיך להילחם, ואתם תעזרו לי בזה. ילדים, אתם מארחים אותי במשחק הראשון, נכון? יופי, טוב, יש לנו כאן את הילדים. ישראל כהן, תודה רבה. יעקב וידר, תודה רבה גם לך. תמיד, ברוך הבא, ותבואו כל הצופים, תבואו לבני ברק. תבואו ביום חמישי, ביום חמישי לאכול משהו. ביום חמישי לאכול משהו. טוב, זה צריך לשאול את האישה. אנחנו יוצאים להפסקה קלה, ומיד אנחנו חוזרים. אילן ציון, נועם סלע, הסרטונים, השאלות, התגובות שלכם, כל הבלגן, מיד. חזרנו כאן, האולפן הפתוח, אנחנו נמצאים בעיר בני ברק, כאן עם העוברי אורח, עם התושבים שנמצאים ונשמעים להוראות. באמת, צריך לבוא ולסייר ולראות דוגמה ומופת. אני לא אומר את זה סתם, מי שמסתובב כאן ברחבי העיר, בעסקים, ליד, ברחובות, וזו עיר לא קטנה, מעל 200 אלף תושבים, עיר לא קטנה, אנשים ממושמעים, ולא מאתמול. ולא מאתמול, צריך לשים את הדברים האלה על השולחן. עורך דין אילן ציון, ערב טוב. ערב טוב. איזה רשמיות, כאילו, בסדר, בני ברק. נועם סלע, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לצופים. אני רוצה לפני הכל ככה, דיברתי כאן עם יעקב וידר, חבר המועצה, שצריך לומר הוא מהאופוזיציה, אז הוא תוקף את ראש העיר, זה טבעי, זה חלק מהמשחק, יש כאן דברים טובים שנעשים בעיר הזאת, צריך פרגן לכולם, בכלל בקופת הקורונה אני חושב שצריך פרגן, ולא להיכנס למלחמות, זה לא הזמן, צריך כרגע לדאוג לבריאות, אבל דיברנו כאן על האכיפה הבררנית הזאת כלפי הציבור החרדי וכל הדברים האלה מסביב. אחר כך אני אקח את זה לעוד זווית, אבל בואו נדבר קודם כל על זה. כן, אני חושב בהחלט שיש אכיפה בררנית נגד הציבור החרדי. הציבור החרדי אצל חלקים בחברה הישראלית, זה האמת, בוא נגיד ונאמר, יש תפיסה שלילית כלפיו.
בייחוד בשמאל הפוסט-ציוני יותר. אלה תפיסות שהגיעו מאירופה כלפי החרדים, וצריך פעם אחת ולתמיד לעקור אותה מהשורש. אין שום אפשרות שיהודי יהיה אנטישמי כלפי יהודי אחר. כולנו שווים. החרדים הם האחים שלנו. בדיוק כמונו, אין שום הבדל. בין הדתיים, חרדים או חילונים או כל אחד אחר. ואני חושב שזה גם נמצא ברקע של אותה אכיפה, לדעתי, באיזשהו מקום. גם כלפי אלימות, גם כלפי הדעות הקדומות של כלפי חרדים, אין להם שום מקום. זו דעתי. טוב, תראה, הסיפור של האכיפה הוא בא לידי ביטוי יותר בכלל ב... איך אני אקרא לזה? בפסטיבל התקשורתי שמתנהל פה. התחלנו, ראינו את זה במיוחד במוצאי שבת עם ההפגנה, הפגנת ההמונים, אני אקרא לזה יותר מסיבת הקורונה. מסיבת... 10,000. כן, 10,000 בתקופת קורונה זה מסיבת קורונה, מסיבת הדבקה, אבל כשבמאה שערים, במקום אחר, פה בבני ברק מתאגדים 20 אנשים למניין, ישר המשטרה קופצת וזה, ושוב פעם אני לא מאשים את השוטרים. זה עניין של מדיניות, זה עניין של מה התקשורת והמיינסטרים מלווה. כי קחו למשל לדוגמה, הצופים בבית, כמה הם שמעו על מחאת האומנים שסגרו את התרבות בישראל. עכשיו, אני מאוד אוהב תרבות, תרבות זה דבר מאוד חשוב, אבל שאלה. מתוך סך העצמאים במדינת ישראל, כמה הם אומנים, כמה, זאת אומרת, התרבות, כמה עם האכילה? זה ממש ממש זניח, חבר'ה, במספרים, זה אלפים לעומת מאות אלפים של אנשים, של ברים, מסעדות, תיירות, ואותם אנחנו שומעים בפרונט, כי יש אג'נדה לקדם אנשים ספציפיים, שבמקרה הם גם שונא נתניהו, שבמקרה הם גם לא פעם שונא חרדים, וכל הדבר הזה מביא לך תמונה מסוימת שהמחאה הזאת, סביב הנושא של העצמאים, והאכיפה, איפה היא מתמקדת, ואיפה היא לא מתמקדת, יש מאחורי האג'נדה. לגמרי. ואי אפשר לסבן את זה, ואי אפשר לחבס את זה, ואי אפשר להשתמש בכל מיני מילים יפות, וראינו את ההפגנה במוצאי שבת, קריים מיניסטר וכל השלטים שהיו שם, זה הנזק הכי גדול לאותם עצמאים שנאנקים, ובאמת נאנקים. נכון. תראה, האג'נדה הזו באה מהתקשורת, התקשורת הישראלית, ערוצים 11, 12, 13, אפשר לראות את זה שגם לוחצים על המשטרה, ואני רק רוצה לומר משהו ליעקב וידר שהיה פה, שהוא פנה לשר לביטחון פנים, וגם לראש הממשלה. אני קצת מסופק לגבי היכולת שלהם להשפיע. אני רואה את זה שבעצם יש לנו נתק למעשה בין המשטרה לבין הרשות המבצעת, לבין ראש הממשלה והשר לביטחון פנים. הם לא באמת שולטים במשטרה, בוא רגע נבין. ולמעשה כל המפגשים האלה עם השר אוחנה וצמרת המשטרה, הם יותר מפגשים מצוגים, כי מיד אחרי המפגש, מפכ"ל המשטרה פשוט לא מסתכל יותר על השר אוחנה, הוא פשוט הולך מסתכל על הפרקליטות, שהיא בעצם קובעת לו מה לעשות. אם כבר הוא מדבר עם מישהו, זה עם הפרקליטות, זה לא עם השר. ואנחנו נדבר על זה בהמשך היום, כי זו נקודה מאוד מרכזית כאן. כן, נועם, אני רוצה לשאול אותך, תגיד, אתה שולמן? במקור אני שולמן, כן. לא, בהגדרה שלהם, כפי שהם מגדירים את זה. אני חושב שיש לא מעט אנשים שהם שולמנים בהגדרה, שהם עצמאים, ובאמת קשה להם היום. אבל ככל שוב פעם, ככל שהמחאה הזאת תופסת צבע פוליטי, היא עושה נזק לאותם אנשים שבאמת נאנקים, לאותם אנשים שבאמת קשה להם. ויש המון עסקים היום שבאמת קשה להם. הממשלה צריכה להתמקד בלייצר מנועי צמיחה למשק. להשקיע את אותו כסף ממשלתי, את אותו כסף ציבורי, את אותו כסף מהמיסים של כולנו, בלייצר עוד מקומות עבודה, בלתגמל את המעסיקים של המקומות עבודה. לא סתם לשפוך כסף, אגב, אפרופו התוכנית שאנחנו רואים בשנה קדימה, לשפוך כסף על אנשים ללא טעם וריח. צריך לראות ברמה אסטרטגית איך אנחנו משפרים ומצ'פרים את אותם אנשים שמעסיקים הרבה אנשים. עכשיו לגבי שולמן, לא שולמן, שוב פעם, הם ימשיכו לצבוע את עצמם, וימשיכו לעבוד עם לפיד ועם ברק, ואתה יודע, כל הדברים שמסתובבים ברשת, הם פשוט יורים לעצמם ברגל. תראה, קודם כל זכותו של כל אחד להתאגד ולעשות מה שהוא חושב. אני שואל כל מיני אנשים ככה ברחוב, אם אתה שולמן, שולמן, גם אותך שאלתי, ולמה אני שואל? לא יודע, מישהו פנה אליי, קיבלתי איזה פנייה לעסק שזה הגוף שמייצג אותי? לא יודע, מישהו מכיר את הבעיות אצלי בעסק? שהם יודעים איך לייצג אותי? אני אומר את זה, אני לא הולך נגד, אבל אני לא, זה לא הגוף שמייצג אותי, אני עצמאי. הם לא מייצגים אותי, אני אומר את האמת, הם לא מייצגים אותי. אף אחד מהם לא יודע מה אני צריך או לא צריך. איך פתאום קם איזה משהו שהוא מחליט שהוא מייצג את כל בעלי העסקים במדינת ישראל, ולהפגנה עם כל הכבוד שנועלה או התנהלה עם המון שמאל, הגיעו לשם המון שמאל, הגיעו 10,000 איש. אז לא ראיתי שם את 100,000 שדיברו עליהם, אני עוד פעם... זכותם, אני לא אומר, יש גם מצוקות, באו לשם גם אנשים עם מצוקות,
אבל בואו נשים את הדברים על השולחן, לא מייצגים אותי, אף אחד מהם לא, אני אפילו לא יודע מה תפיסתם. בוא, אז אני רוצה להוסיף פה משהו מאוד מרכזי. אני רואה, אני יודע, הסתכלתי היום, נכנסתי לאתר של הקרן החדשה לישראל, כולנו יודעים מה זה, ויש שם, תקשיב, יש שם עשרות של ארגונים, שגם קשורים בעובדים, וקשורים בכל מיני דברים, שמקבלים סכומי עתק בדולרים, אוקיי? אפשר לראות שמאחר הפגנות, אנחנו תמיד נראה, אותם הפגנות כלכליות, עומדים כמעט תמיד גופי שמאל כאלה שמנסים, גופי שמאל פוסט-ציונים, שמנסים להציס שכבות באוכלוסייה. בוא רגע נבין את זה. כל פעם שהשמאל הפוסט-ציוני נסוג בציבור ולא רוצים אותו והוא מקבל דחייה, לאיפה הוא רץ? הוא רץ לקטע הכלכלי. הוא מתחיל להציס בקטע הכלכלי. אנחנו ראינו את זה גם המחאה של העולים מאתיופיה, זה היה מאוד בולט. למעשה כמעט, אפילו אחרי ההפגנה של העובדים הסוציאליים, הסתכלתי, נכנסתי יום, אני רואה כל מיני אנשי שמאל קיצוני כאלה נמצאים ומודדים אותם מאחורה. אנחנו צריכים, אני אומר, אני קורא לציבור בארץ, הציבור הציוני, אל תיתנו לשמאל הפוסט-ציוני להשתמש בכם. חשוב מאוד שאם אתם עושים מחאה איתי אותנטית, אתם גם צריכים לזכור שכולנו במצב קשה, כל המדינה מצב קשה, כולם, מצב קשה כרגע, וכולנו צריכים לתת כתף ככל הניתן. אבל בטח ובטח לא להיעזר בגופים האלה של הקרן החדשה, בשום אופן. טוב, אני רוצה להראות לכם משהו, שרה שם, תעלו לי את זה למסך. אנחנו היום פרסמנו בחדשות 04-04 התכתבות, מתוך יחידת ההסברה של שולמן, קבוצת הוואטסאפ שלהם, ששם כל המנהלים, אלה שהקימו, המנהלים הבכירים של השולמנים, אם זה על המסך, תראו לנו את זה על המסך, ובקבוצה הזאת שואל אחד מהחבר'ה שם, האם אפשר להבין למה חבר כנסת מיש עתיד מפרסם בשולמן? ועונה לו צח שהוא האח התאום של המקימים, הוא אומר, הוא עונה לו, הוא משלנו. אתם רואים את זה על המסך, חברים, הוא משלנו. זאת אומרת, אתה מבין שיש כאן, אני לקחתי גם היום תגובה מיש עתיד, שאומרים שזה שטויות, והם, כל מקום שצריך לעזור, הם באים לסייע בגדול, זה מה שהם אומרים, בעניינים האלה. אבל שוב, כאשר אומר לך מישהו מתוך השולמנים, כשאתה שומע, אני אקח את זה לשם, כשאתה שומע על הבמה, אתה שומע על הבמה במחאה שלהם, חבר'ה, אין פה פוליטיקה. אין פוליטיקה, וכשבתוך הקבוצה שלהם יש עתיד, הוא משלנו החבר כנסת, זאת אומרת, הוא משלנו, היתר לא משלנו, הוא משלנו. יש פה איזה שיתוף פעולה, ניצול ציני ופוליטי של כל המחאה הזאת, וזה מה שגרם לי אגב להגיד את הדברים שאמרתי לפני כמה דקות, שאותי הם לא מייצגים. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. הם עושים לעצמם נזק. יש באמת עצמאים בישראל, בעלי מסעדות, כל ענף התיירות, כל ענף התיירות, גם תיירות חוץ, גם תיירות פנים. יש עוד המון עסקים שנפגעו בעקבות הקורונה. כל העולם המסעדנות, כל עולם המסחר, המון המון ענפים נפגעו. אבל ככל שאתם הולכים ושמים אנשים כאלה בראש, אתם בעצם יוצרים, אנחנו באים נגד ביבי. למה? כי זה ביבי. לא בגלל שקשה לי עכשיו. לא בגלל שבאמת המצוקה היא אותנטית, וחבל כי זה מפספס, אי אפשר לשמוע את המצוקה הזאת, כי המצוקה הזאת ישר מפספסים אותה, היא לא אותנטית. נכון. וזה מה שיוצר את הנזק הכי גדול לאותם לך. עצמאים שאני מכיר אותם, ובאמת קשה להם ובאמת זקוקים לסיוע אמיתי. Okay. מסכים לגמרי. טוב, חברים, קצת מהתגובות שיש כאן, אריאל כותב שיש עתיד הם אלה שעומדים מאחורי הפגנות, לא, אבל... הם בוודאי תומכים בהפגנות האלה, ראינו גם מי חברי הכנסת שהגיעו לשם, אומר אופר כסיף, עם השלטים, ראינו חדש, ראינו כל הדברים האלה מסביב, שלטי, כמו שאמרת, קריים מיניסטר, כל הדברים האלה, וזה הוביל גם למה שאנחנו נדבר אחרי ההפסקה, אנחנו נדבר על מה שקורה במעון ראש הממשלה, עם כל הנושאים האלה, וגם עם הסרטונים שלכם. טוב, שופטי בגץ, מנדלבליט, השאלות הרגילות, העם ככה, חם על העניין הזה, ו... בצדק רב. בצדק רב, כן. כן. רוב העם, צריך כן, לומר, כן. על העניין הזה. כן. ואנחנו חברים, רגע לפני הפסקה, רק נאמר לכם, אחרי ההפסקה, אנחנו נהיה כאן בבני ברק עם הסרטונים שלכם, התגובות שלכם, השאלות שלכם, הכל הכל שלכם, תרתי משמע, הכל שלכם. אז הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. ה
האולפן הפתוח מבני ברק, חזרנו כאן חברים יקרים, פשוט כיף להיות כאן, אני חייב להגיד לכם, אתה יכול לראות, כל שנייה אנחנו מקבלים, זה יוסף אסולין, להקפיץ לכם משהו לאכול אחרי השידור, ואודי תנה ידידנו שמזמין לקוס קפה, וכאן, עם ישראל באמת תבוא כאן בעניין הזה. אנחנו רוצים חברים לראות קצת הסרטונים שלכם, אתמול במהלך השידור הראינו קליה שפגע ברכב, בפסגת זאב, זה לא פעם ראשונה, זה לא פעם שנייה, ויהיו עוד הרבה כאלה גם בהמשך, כי כשלא מטפלים, ככה זה עובד. צבי וידלסקי מבלגיה, צופה קבוע שלנו, הנה. שלום בועז, אתמול בלילה דיברתם על קליה שפגע ברכב. לפני 22 שנה היינו בחורים, היינו בשבת חופשית במירון, ואחד הבחורים שכן הלך עם כובע, קיבל פתאום קליה על הראש והיה צריך לכמה תפרים. הוא נפגע קל, ויצא מזה בנס, כי היה לו כובע על הראש, כי היה חם אז, והלכנו כמה חבר'ה בלי כובעים. הדבר הזה עם יריות באוויר צריך להיגמר ב-25,000 שקל קנס, ושנה בכלא או שנתיים בכלא וכו'. אם לא, זה לא ייגמר. טוב, אז צבי פה מזכיר איזה נושא שהיה לו במירון גם כן עם העניין הזה לפני המון המון שנים, אבל אני עוקב אחר כל הנושא הזה של, אני קורא לזה טרור, זה טרור של בקבוקי תבערה, של אבנים, של כליים שיורים באוויר מהכפרים, פעם פגע למישהו ברגל, למישהי ברגל שנפצעה כאן לפני איזה שנה, אותה אחת שאתמול שלחה לנו, אני חושב אביטל שמה, שלחה לנו את התמונות עם הקליה בתוך הרכב, פעם שנייה בחנייה באותו רחוב מרכזי בפסגת זאב שקליה פוגע ברכב, אוי ואבוי מה יושב שם בן אדם בפנים, חגיגת כליים, ראינו את זה מצטרף לחגיגת הזיקוקים בכפרים, חוגגים ככה בגרויות, חוגגים ככה בקרויות, בטח הציונים שם זה, אבל לא משנה, אני לא נכנס לזה, אני לא יודע. כן, לא יודע, לא נכנס לזה, אבל מוצאים תירוץ כל פעם כדי לעשות את האירוע הזה. זה מין תפיסה כזאת יזויה, אבל גם קיבלנו סרטונים עם ירי מרובה ומקלע אפילו ששמענו באוויר. טירוף וחגיגת טרור של נשק וזיקוקין. זיקוקין זה גם נשק, צריך לומר, זה אמל"ח, וזה אסור על פי החוק. שנמצא בכפרים וביישובים ערביים ברחבי ארצנו ובעוטף היישובים שלנו. זו תוצאה ישירה של היעדר אכיפה, מאוד פשוט. ככל שאנחנו נראה חולשה ונראה חוסר תקיפות כדי לאכוף את הנושא הזה, הדבר הזה כאלה יתגבר, שלא יהיה פה שום ספק. יש פה ניסיון כל הזמן לבחון אותנו, יש פה ניסיון בעצם לפגוע בריבונות שלנו בכל המקומות האלה. וזה שוב, זה תפקידה של המשטרה. שוב אני אומר, המשטרה מופעלת על ידי מערכת המשפט, היא בכלל לא מופעלת בכלל על ידי הממשלה. והתוצאה של הדבר הזה היא שאנחנו רואים רפיסות מוחלטת. כי מערכת המשפט, אנחנו כבר יודעים במי היא מלאה. היא מלאה באנשים שבכלל לא מאמינים בציונות. הם אנשים פוסט-ציוניים, בכלל מאמינים במדינת כל אזרחיה. מבחינתם שהמשטרה, זה שיורה או מפעיל זיקוקים לא שונה מכל יהודי אחר שנמצא לידו. הם לא רואים בעצם למה הם צריכים לפעול באופן מיוחד. זה נראה להם משהו פלילי. זה לא נראה להם משהו בכלל לאומי, לאומני. הם עיוורים לזה כבר, הם לא רואים את זה יותר. ולכן הכל מתחיל עוד פעם מהפרקליטות הזו, שנדבר עליה גם בהמשך שוב ושוב. הפרקליטות, יש דברים מדהימים שאני רוצה רק להגיד לך בהמשך, לגבי הפרקליטות, שתיתן לי, לגבי הנושא של איך הפרקליטות בעצם מפעילה ושולטת במשטרה, ולמעשה אפילו לא נותנת לנו דין וחשבון איך היא שולטת במשטרה, שזה הכי חמור. כלומר, יש לנו איזושהי קופסה שחורה כרגע, איזשהו חור שחור כזה שנקרא הפרקליטות, מין גוף כזה, שאף אחד לא יודע מה הוא עושה שם. מה שבטוח הוא שהוא מחבל לחלוטין בכל האכיפה שלנו במדינה, והוא בעצם יוצר אכיפה ברנית כל הזמן בכל התחומים לדבר על זה, וזו בעצם מבחינתי תמצית הבעיה, והיא מתבטאת גם פה. הייתי בשבת בהר חברון, ומשש בבוקר עד תשע, שלוש... יראו אותך בזמן לתפילה? כן. ברצף, בלי הפסקה, מכיוון יטה, סמוע, כל האזור הדרומית לחברון. פשוט היה, אתה יודע, זה העלה בזיכרונות מהצבא, לפני הכניסה לרצועה של ההפגזות של צה"ל. אתה שואל את עצמך, אתה יודע, הדבר שהכי מטריד בדבר הזה, זה אתה אומר, וואו, מאיפה כמות החומר נפץ שיש להם? זה כמות חומר נפץ שהוגדל לא יודעת לייצר בתרגיל. זה שלוש שעות ברצף, זיקוקים, בלי הפסקה. זה אמר... מיליוני זיקוקים במגזר, זה ידוע. משהו מטורף. עכשיו, כשאתה מדבר על פסגת זה, ופה צריך להבין, יש יישובים שהם תחת ריבונות ישראלית. אני מדבר יאטה סמוע, זה כביכול שטחי A, שהצבא כן נכנס או לא נכנס, זה כבר עניין לכם. אני לשנייה אומר לך, הנה דבורה גונן, אמו של דני,
זכרו לברכה, שנרצח על ידי מחבלים. מלוד. כן, היא אומרת, הבעיה הזאת קיימת גם בלוד, הם יורים בחתונות והקלעים מגיעים מעולה, לבתים. מעולה, אז זו כבר... זה בדיוק מה שבאת לומר. זה בדיוק ההפרד. ההפרד הוא משול. כשהצבא צריך להיכנס לשטחי, לכפרים ערבים, בשביל לטפל בנושא בעיות הנשק, זה אני מבין, זה מבצע צבאי, זה אופרציה צבאית, הכל בסדר. אבל כשזה מגיע לשטח שהוא ברובנות ישראלית, שם אסור שיהיו פשרות. שיש יישובים, הכפרים הערבים ליד פסגת זאב, או בלוד, הנה שעכשיו היא העלתה את זה. אלו דברים שהמשטרה צריכה לחצות בקו אדום בוהק, ולבוא ולומר לא ייתכן שבתוך השטח הריבוני של מדינת ישראל יהיו כלים, יהיו זיקוקים, יהיו דברים ש... אני רוצה לראות משפחה אחת ישראלית שעושה חצי מהדבר הזה. אני לא מדבר ירי בחתולות ודברים כאלה. בואו נראה אנשים ישראלים עכשיו פה בבני ברק בבית מעלינו, יבוא, ייקח 200 זיקוקים ויתחיל לראות. אם תוך 5 דקות אין לו צום משטרה והוא עזוק במצב בננה מאחורי הידיים והרגליים, עזוב, זה שנינו יודעים מה יהיה. אז לא יכול להיות שבאזורי פסגת זאב, שוב פעם, ובאזורי לוד, בשטחים, בריבונות שלנו, זה הופך להיות באחריות משטרת ישראל, לא תהיה אכיפה ברורה, פה צריך יד נוקשה. ואגב, אני אומר, יש שוטרים טובים, יש מפקדי מחוזות, אנחנו מכירים, בועז, אני עבדתי איתם, אתה מכיר אותם מקרוב, מפקדים שהיו בירושלים ובכולי, שעשו את העבודה. אבל אסור להרפות בעניין הזה. לא יודע, אני יודע שעשו את העבודה, זה שלא יקורה יותר. אז לא עשו את העבודה. לא עשו את העבודה, אם אתה מדבר על רצף של 3, וזה הרבה יותר מ3 שעות, זה היה 24 שעות, וגם יותר מזה, וכותבים לי כאן גם כן על יפו, איתן כותב, בואו ליפו, למה אתם הולכים רחוק, תראו זיקוקים ויריות, זה קורה בכל המגזר, זה קורה בהרבה מקומות, ומשטרת ישראל, עם כל הכבוד בעניין הזה, עושה טיפה בים. פה איזה מבצע, שם מתי עושים את המבצע, רגע, לא שומעים אותך, מתי עושים את המבצעים האלה, כשמישהו נפגע או קורה משהו, אז יוצאים לשטח. הפתרון מאוד פשוט. יורים, שום בעיה. עוצר עכשיו של כל השכונה, חיפושים בכל הבתים, מעצרים וענישה קולקטיבית. ככה זה עובד, זה הכל. יודעים לעשות את זה מצוין. דרך אגב, למשטרה יש כוח אדיר אם היא רוצה. אדיר. אין ספק שכל הכפרים הערבים האלה שעושים את זה, ייכנסו לאלם ופחד ברגע שזה יקרה, ויחדלו מהדבר הזה. זה ברור. אבל ברור שברגע שזה לא נעשה, ברגע שאנחנו לא אוכפים את הריבונות שלנו, הדבר הזה רק ילך ויגדל. עוד מעט יתחילו לראות גם על אנשים פה. אפרופו, אתה אמרת מקודם את הנושא של הפרקליטות ושל בתי המשפט, אני פשוט, מהעבודה שלי במשרד לביטחון הפנים, אני מכיר סביב נושא חוק האבנים שהעברנו, החמרת האנישה מיידי אבנים, בקבוקי תבערה וכו'. גם פה צריך לזכור שהמשטרה היא תחילת התהליך. ולצורך העניין יצרה עכשיו מישהו בלוד או ביפו, בפסגת זאב או באזורים האלה, והביא אותו לבית משפט. בוא, אז מה המונה שאתה חושב? הוא יישב מאחורי סורג וברך אותו נער בן 18 שירה זיקוקים? הוא ייכנס לכלא באנישה מחמירה? הרי התשובה ידועה לכולם. קודם כל בכלל יגיעו אליו. אז בוא נגיד אחרי ש... אתה כבר מגיע לכלא. אבל זה חלק מזה. יורים מסרות אלפים. אבל זה חלק מזה, כי אם עצרו והביאו למען יראו ויראו, ובן אדם יישב בכלא יום, לא מדבר איתך על שנה, ולא על שנה וחצי, יום אחד יישב בכלא. טוב. הדברים משתנים. בוא נתקדם, מי כותבת לנו כאן? אורן, אורן מויאל כותב, מעבר לסכנה של הירי וזיקוקין, ישנה גם עבירה על חוק הרעש ולכן יש שערוריה כפולה. צודק, אני מזכיר חוק המואזין. כמה דיברו עליו, הליכוד מעביר, מה מעביר, איזה חוק ואיזה מואזין. סיפורים פה. הכל פה סיפורים. אתה עובר חוק, סיפורים, סיפורים, סיפורים. בוא נספיק את הסרטון הבא של שאול ביטון מקריית עקרון, כי הוא מתחבר למה שהזכרתם כאן, השר אוחנה, כל הדברים האלה. הנה. ערב טוב בועז, מדבר שאול מקירת עקרון. אמיר אוחנה בזמנו אמר, לא כל החלטה של בגץ צריכים לקיים. הוא חזר בו אחר כך מהפחד, אבל האמירה היא מאוד משמעותית. וזה גם קרה בצרפת וזה קרה בעוד מדינות בעולם. לא כל מה שבגץ קובע צריכים לכבד. בגץ לוקח סמכויות שהוא לא שלו, הוא לא נבחר על ידינו. אנחנו בחרנו בעם, רוב הציבור נגד בגץ, רוב הציבור היהודי בחר בימין ובחר בממשלה. הגיע הזמן שהממשלה תגיד לבגץ, עד כאן לא מכבדים את ההחלטה שלכם. ברגע שבגץ פעם אחת זה יקרה לו, הוא יראה שהקרקע נשמט אותו מתחת לרגליים, הוא יתחיל לחשוש לאבא. אז בתקשורת קצת ינבחו כמו שהם רגילים תמיד, אבל הם עושים את זה גם אחרי כל ביקורת פשוטה נגד איזה שופט. אז שיצעקו, אז מה? אבל חברי כנסת, אסור לכם להיות פחדנים. העם איתכם, העם תומך בכם, העם בחר בכם. לא בחרנו בבגץ, מצטערים. הם לוקחים סמכויות שלא שלהם, הגיע הזמן להפקיע מהם את הסמכויות האלה. ורק על ידי זה שפעם אחד לא לכבד את החלטת בגץ. כמו שבצבא לימדו אותנו, פקודה שהיא בלתי חוקית,
לא חייבים לקיים. האולפן הפתוח כאן בבני ברק, חזרנו חברים יקרים, לפני הכל מעבר חד, כי להגיד בני ברק וכדורגל כשמשוחק בשבת, אבל עכשיו זה לא היה בשבת, הפועל באר שבע זכתה בגביע המדינה, כן, יפה, לבאר שבע בתקופה הזאת זה יפה, טוב, זה לא היה כזה חוכמה לשחק מול מכבי פתח תקווה, אבל אני השנה ושנה שעברה, ולפני שאתה לא יכול לדבר כאוהד מכבי חיפה, אצלנו זה לא היה אני, כזה. אני אישית יותר כן. קרוב לפתח תקווה, אבל כיף תמיד לראות את מה שאלונה ברקת עשתה שם, התחילה עם האליפויות. יש המשכיות, וזה כן, לראות. טוב, אז בואו נחזור לסרטון של שאול ביטון מקריית עקרון, שהוא אומר בגדול שאוחנה אמר בעבר שכל לא כל החלטה של בג"ץ צריך לקיים, אחר כך הוא... הפוליטיקאים אומרים, אחר כך נאלצים גם לחזור בהם על כל דבר, כי משגעים אותם, ורוב הציבור היהודי בחר בממשלה. יש דרך לעשות דבר כזה? דרך למה? דרך ל... לא לקיים החלטת בגץ? קודם כל ודאי, צריך פשוט מאוד להודיע שלא מקיים החלטת בגץ, פשוט עושים את זה, לא מקיימים, כשההחלטה הזו היא לא חוקית. אבל אני רוצה משהו להגיד לגבי השר אוחנה, כי אני רוצה להזכיר לכם, את אותו מכתב שכתב השר אוחנה לפני שבוע, מכתב שהוא צירף אליו את המכתב שלי אליו, דרך אגב השר אוחנה דיבר גם איתי בנושא הזה, והנושא היה בעצם פנייה למפכ"ל המשטרה והיועץ המשפטי לממשלה, בכל הקשר לנושא של הסתה לרצח ראש הממשלה, אוקיי, כזכור, יש הסתה מטורפת לרצח ראש הממשלה. אז רבותיי, שימו לב, ממלא מקום מפכ"ל המשטרה לא השיב בכלל לשר לביטחון פנים עכשיו אחרי שבוע. זאת אומרת, השר לביטחון פנים בכלל לא מעניין את המפכ"ל. בואו נבין את זה רגע. עכשיו, אני רוצה שנבין, המפכ"ל למעשה אין לו שום השפעה, וזה מה שאמרתי כל הזמן, על המשטרה. כי המשטרה נשלטת לחלוטין על ידי הפרקליטות. ומאחר שנשלטת על ידי הפרקליטות, לא ניתן בעצם לעשות שום שינוי לגבי ההתנהלות שלה. עכשיו, אני מציע לשר אוחנה, כי אני רואה את התגובות אצלי. יש כעס עצום על השר אוחנה, מאחר שהוא בעצם לא מספק את הסחורה. אנשים לא מבינים למה אין שום שינוי במשטרה. ובכן, רבותיי, הוא לא יכול לעשות שום שינוי. ומה שאני מציע לשר אוחנה, עדיף שתתפטר, לא בגלל שאתה לא בסדר. תתפטר ותגיד, רבותיי, אני מתפטר כי אין לי שום סמכות. אני רוצה להגיד לכם את האמת. בוא אתה תהיה אחד מראשי הלוחמים לשינוי הפרקליטות. המצב הזה לא יכול להימשך, רבותיי. הפרקליטות אפילו לא מספרת לנו איך היא שולטת במשטרה, ואני רוצה רגע להסביר לכם משהו. איך הפרקליטות שולטת במשטרה? יש גברת אחת בפרקליטות שקוראים לה נורית ליטמן, היא משנה ליועץ משפטי לממשלה, וכל כתב אישום שנוגע להסתה במדינה חייב לעבור את האישור שלה. עכשיו, אם היא לא מאשרת לך, היא אומרת, אפרים שמיר, זה בסדר שהסיטינג את ראש הממשלה לא אכפת לי. לעומת זאת, איזה מישהו אחר שאומר איזה משהו קטן בפוסט בצד השני, כן, תעצרו אותו. היא שלטת במשטרה. רבותיי, זו הדיקטטורה. והאנשים האלה, המשנים של היועץ המשפטי לממשלה, מקבלים הוראות למעשה מלמעלה. מאיפה? מהחברים שלנו בבגץ ומהארון ברק. ככה בעצם השליטה במשטרה נעשית כאן. ולכן אנחנו רואים את הדברים המוזרים האלה. ראש הממשלה לא שולט בזה, השר לביטחון פנים לא שולט בזה. אי אפשר לעשות שום דבר אם לא נטפל במנהיג הבסיסי הזה. זה השליטה המשפטית שקיבלנו, בעצם שנחטפה לנו פה. אוקיי, וזה הדבר שכולנו צריכים בעצם לזכור אותו. טוב, רגע לפני הפסקה אני רק אומר לכם שאני רואה עכשיו את חבר הכנסת שלמה קרעי מצייץ עבורי משהו, אם ציפיתי לתשובה אחרת בעקבות הפרסום שלי, עוד מעט אנחנו נגיד לכם במה מדובר, מעניין, ולא חבר הכנסת שלמה קרעי, לא ציפיתי לתשובה אחרת, מה שכן ציפיתי זה שתעיפו את האיש הזה כבר מזמן מתפקידו ולא עשיתם. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים יקרים, האולפן הפתוח כאן בבני ברק. אמרתי לכם שלפני ממש זמן קצר צייץ חבר הכנסת שלמה קרעי בטוויטר, תייג אותי וכתב כך, ואני כבר אקריא לכם את הסיפור מה מדובר, אבל כתב חבר הכנסת קרעי כך, נו בועז גולן, ציפית לתשובה אחרת בעקבות הפרסום שלך? כמה לא מפתיע לראות שמנדלבליט ממשיך בדרכו הלקויה, הוא מגן לא רק על עצמו אלא גם על הקולגה שלו לרדיפה נגד נתניהו, המשיך במאמצים ובלחץ עד שמנדלבליט, פרגו ושאר השותפים לרדיפה ילכו הביתה. עכשיו בואו נספר לכם מה הסיפור. מעלה חבר הכנסת קרעי את התשובה שהוא קיבל בעקבות הפרסום שלי בחדשות 04-04 על ההקלטות בין ניר חפץ לבין שלומית ברנע פרגו, היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, לבין ניר חפץ. ב-2010 היו אז ההקלטות האלה, אז שימש ניר חפץ איך נקרא לזה? ראש מערך ההסברה הלאומי. לא, למה אני אומר איך נקרא לזה? כי מה הוא קשור למה שהוא מתעסק בהקלטות איתה? מה זה קשור לא עבודות הבית לניר חפץ? והקלטות שבוצעו כבר סמוך לכניסתו לתפקיד מ-2009, יולי 2009.
אז אני אקריא לכם את השורה התחתונה שמגיעה התגובה מהמשרד של היועץ המשפטי לממשלה, התגובה שמגיעה לקרי. אני אקרא לכם רק את השורה התחתונה. הפרסום אליו אתה מתייחס, הוא כותב לקרי, מבוסס ככל הנראה על תמלילי שיחות שהתקיימו בשנת 2010 בין עורדית ברנע פרגו לבין בכיר במשרד ראש הממשלה, אמרנו ניר חפץ, אשר נמנה על צוותו הקרוב של ראש הממשלה באותה עת. תמלילים אלה מוכרים לגורמי התביעה הכללית, אשר אף העבירו אותם בעבר כחומר חקירה בתיק פלילי מסוים. האופן בו הדברים הוצגו במסגרת פרסומם בתקשורת אינו חלקי ומעוות ואינו משקף בשום אופן את הדברים כבייתם. עורך דין ברנע פרגו יועצת משפטית מקצועית ומיונת מאוד, והיא משרתת את הציבור שנים רבות בדרך ישרה והגונה. טיפולה של עורך דין ברנע פרגו בנושא הוצאות מעון לא בשון הרמנה עשה מתוקף תפקידה. בכל מקרה נקרא ממש את השורה התחתונה, בנסיבות אלה היועץ המשפטי לממשלה לא מוצא לכון לפעול כמבוקש במכתבך. עכשיו אני רק אספר לכם, שנייה, לחקור פרשה, לחקור אותה. עכשיו אני אספר לכם, קודם כל משרד היועץ המשפטי לממשלה והתגובה הזאת היא גדובה של שקרנים. אתם רמאים שם, כי אתם אומרים שזה הוצא מהקשרו. זה לא הוצא מהקשרו, השיח שם הוא שיח פלילי. חדירה לתיק מעם, אדוני מנדלבליט, זו עבירה פלילית. במיוחד שגם השנייה מדברים על העבירה הזאת, יודעים ממנה, ומבחינתם זה מצוין, זה בסדר. הדלפות, כל הדברים האלה, כל הסיפור הזה של... ממש יש שם ריח של תפירת תיק. לראש הממשלה, אבל לזה אני לא מדבר, תפירת תיק, אני זה כבר כולם יודעים את הדברים האלה מסביב. מנדלבליט בתוך העניין הזה. אבל השיח שם הוא שיח עברייני. נתנו שם לא מעט נקודות, אני לא אפרט עוד פעם את ה... את המלילים בין ברנע פרגו לניר חפץ, גם על כך שהוא אומר לה, ניר חפץ אומר לה, לשלומית ברנע פרגו, היא מספרת לו שהיא הייתה אצל מבקר המדינה, הוא אומר, אל תגידי לו שום דבר, אל תגידי למבקר המדינה שום דבר, אז זה לא משנה מה היא מתכננה להגיד לו, אבל זה כבר העלמה, מעובד ציבור בכיר, שני עובדים אחרים מתכננים איך להעלים את הדברים האלה, והיא אומרת לו, לא אמרתי לו כלום. עכשיו, המצחיק הוא, שמנדלבליט, ומנדלבליט הרי מכתב כזה לא יוצא בלי אישורו של מנדלבליט, זה ברור לכם, זה העוזר הבכיר שלו שם, אבל מוציא את זה כתגובה, אבל מנדלבליט כותב לו, אנחנו העברנו את החומר למשטרת, זה מה שאני אומר, אני אמרתי כל הזמן שאת החומר הזה יש אצל מנדלבליט, יש אצל משטרת ישראל והפרקליטות, אבל הם ביחד, והיא גם נשאלה בעניין הזה, פרגו במשטרה, אבל אז פתאום היה טוויסט, ואת זה מנדלבליט לא כותב, ואנחנו עוד נדבר על הדברים האלה. אני אספר לכם מה. לפני הסיפור הזה של ה... הייתה לשלומית ברנע פרגו גרסה מסוימת על ענייני משרד ראש הממשלה, על ענייני נתניהו עם ההוצאות. הייתה לה גרסה מסוימת. גרסה שהיא איתו. אחרי שהייתה במשטרה, ואני אומר את זה חד וחלק בוודאות, מי שרוצה שיתבע אותי אם זה לא נכון. אחרי שהייתה במשטרה, והשמיעו לה את ההקלטות האלה, 2018. אז מאז ההקלטות האלה בידי המשטרה. גרסתה השתנתה, נקודה. גרסתה השתנתה. מה זה אומר? מה זה אומר? שהיא באה למשטרה, לכאורה אני אומר, אבל ההיגיון זה ההיגיון. גברת, לא נעשה לך שום דבר, את בקליקה איתנו, תספרי עכשיו את הסיפור שאנחנו רוצים לשמוע, ולא נעשה פה שום דבר. ובא עכשיו העבריין, אמנם הוא לא הורשע, הוא לא עבריין בהגדרה, אבל מי, אתה יודע מה בעצם היועץ המשפטי לממשלה, לא הורשע, אבל היועץ המשפטי לממשלה הקודם ויינשטיין אמר שהוא ביצע עבירה ברף הנמוך, התנהלות בעייתית ברף הנמוך, זו הגדרה. זאת אומרת, עבירה קטנה, כן. עבירה, עבר עבירה, הדליף מחקירות, שתל מישהי, מי שלא חפר פרט בתוך החקירות, מה שכנרת בראשי הוסיפה השבוע עם השמדת ראיות מצד אשכנזי, עם הדברים האלה ביחד, כל הדברים האלה ביחד זה התנהלות של עבריינים, התנהלות עבריינית. ועכשיו, אמרתי לקרי, הרי צחקתי אותו לפני, אמרתי לו, בסדר, אתה שולח לו מכתב, אתה נותן לחתול לשמור על הזה, נו באמת, זה כולם אותה קליקה, הרי אם יחקרו את זה, אז גם מנדלבליט אכל אותה, מה השאלה בכלל? אני חושב שמבחינתם היא צריכה לקבל פרס בכלל, זה החיילת שלהם. הלו, מי זה של ברנע פרגו? זו החיילת של מערכת המשפט בבית ראש הממשלה. היא בדיוק עשתה את העבודה שלה מצוין. בוא נבין, אלה אנשים שתפרו לו תיקים חסרי שחר ומופרכים לחלוטין. צריך להבין מי זה האנשים האלה. מערכת עוד דבר אני רוצה להגיד, אנחנו כל הזמן תוקפים פה את מנדלבליט, ואני שב וחוזר ואומר, מנדלבליט לדעתי בכלל הוא דחליל כזה. זאת אומרת, זה מישהו שכבר, אתה יודע, שמו אותו בפרונט, הוא חוטף את כל החיצים, הוא כבר לכלכו אותו וכולי, אבל מאחוריו עומדים חבורה של משנים. המשנים האלה, דינה זילבר למשל, אוקיי? אנחנו נדבר עליה בהמשך.
טיפוס מאוד מעניין דינה זילבר. מומי למברגר, אוקיי? נורית ליטמן שהזכרנו אותם. אוקיי? אלה אנשים ששולטים בסופו של דבר הפרקליטות. הם עומדים מאחורי ליאת בנרי. הם עומדים מאחורי מנדלבליט. דרך אגב, יש תחקירים שלמים שחלקם ממש מדליפים מסמכים, מזייפים מסמכים, מזייפים מועדים של מסמכים. יש תחקירים של אבי וייס בנושא הזה. פשוט מזעזע. אנחנו חוזרים פעם אחר פעם, כדאי שהציבור ידע רבותיי. החור השחור הזה של הפרקליטות, אנחנו לא יודעים מה הולך שם, אי אפשר לקבל תשובות, אפילו השר לביטחון פנים לא מקבל תשובות, לא יודעים מה קורה שם. קראי מקבל תשובה מצחיקה ומגוחכת שבכלל מראה שמטעתים אותו החוצה. רבותיי, ככה זה עובד, ואני אומר, כל שרי הממשלה, ראש הממשלה, חברי הכנסת, רבותיי, כולם בובות. הם משחקים לנו שהם יכולים להשפיע. לא, אני אומר אפילו שהם בובות. הם דגים שלא יכולים לעשות כלום. רק לא נעים להם להודות. אני מחכה כבר שיבוא הראשון ויגיד, רבותיי, אני מתפטר, שם את המפתחות, לא יכול לעשות כלום. אז אני עכשיו הגבתי לשלומו קרי שתייג אותי ואמר, שאל אם ציפיתי לתשובה אחרת בעקבות הפרסום שלי, והגבתי לו כך, וזה מתחבר לדברים שאתה אומר. אתה אומר, אל תאשימו את מנדלבליט. אני בכלל, אני רק מספר מי הוא. אני לא... לא, מה צריך להאשים אותו? אף אחד אחר במקומו לא היה הולך הביתה. כן, נכון. מה אכפת לו? הוא מקבל את המשכורת שלו, את הזה שלו, והוא מנהל את המדינה. הוא מגן עליהם. הוא מנהל את המדינה וגם מסדר לעצמו תפקיד. אבל עניתי עכשיו לשלומו קרי דבר כזה. בטוויטר אפשר לראות ככה את החילופי דברים בינינו ממש ברגע זה. לא ציפיתי ממנו לכלום, ציפיתי ומצפה מגוש הימין לפטר את מנדלבליט. זה הסיפור. אתה יודע, אנחנו כאן רבים, נאבקים, מדברים בינינו, עושים מאמצים, תאמי, אתם לא יודעים מה זה מאמצים כבירים להשיג חומרים כאלה. אתם לא יודעים. אתם לא באמת. כי אתה גם משיג את החומרים האלה, ותגיד את זה לך, גם כנרת בראש יכולה לספר בדיוק את הסיפור שלי מזווית דומה. אנחנו עובדים קשה, נלחמים, חוטפים איומים. אני לא מתרגש, אגב, מיומים, אני אוהב את זה, זה רק מדרבן אותי, באמת שאני לא מתרגש מכלום. כן. אבל אנחנו חוטפים על הראש גם משמאל וגם מימין. זה... גם מימין, זה דבר עזוי. זה עזוי לגמרי עזוי. הדבר הזה. כנרת כותבת לגמרי. משהו, בום, הם מתלבשים עליה. אני כותב משהו, מתלבשים... זה לא מעניין אותי כל כך, אני רק מספר כן. לכם. זה הכי חמור. לא, אבל למה אני מספר את זה? כן. כי אני מצפה מחברי הכנסת, מי שצריך לקבל ריקושטים זה חברי כנסת, זה לא אנחנו עיתונאים. אתם, תקחו את מנדלבליט, שלחו אותו הביתה. עכשיו הוא אומר לך, שלמה קרי, אני לא מוכן לחקור את הפרשה המטורפת הזאת. תחזיר לו מכתב, אני מהיום ועלה לא מקשיב לך ולא מקשיב לייעוץ שלך. ותוציא מכתב לכל חברי הכנסת נכון. שלך מהליכוד, אנחנו לא משתפים איתו יותר פעולה, מעולה. כי הוא לא מוכן לחקור. נכון. זה מה שאתה צריך לעשות, קרי, ואתה יודע לעשות את זה. זה מה שאתה צריך לעשות, אוחנה. הם צריכים למרוד. ראש הממשלה, זה מה שאתם צריכים לעשות. אנחנו כאן מתווכחים כל היום, עובדים בשבילכם, אתם צריכים לעבוד בשבילנו. אבל אנחנו כאן, בערוץ 20, ב-04-04, עובדים בשביל... את העבודה שהם עושים, אנחנו עושים, והם לא עושים כלום החבר שלך מהליכוד. אתה יודע, אתה כל כך צודק בו, אז אגב, אני רוצה להגיד לך, הם צריכים למרוד. הם צריכים למרוד במערכת המשפט. גם אם מקשה להם והם לא יכולים, הם צריכים לצאת החוצה ולהגיד, אנחנו מורדים, אנחנו לא מצייתים לכם יותר. תודה רבה. אפשר לפני שמורדים, וזה לצערנו התבדנו השבוע במליאה, להקים ועדת חקירה, אותו הצעה של להקים ועדת חקירה לגבי ניגודי עניינים של שופטים. ופה באמת אני אומר צר לי, ואני לא יודע איך בכלל להסביר את אותם חברי כנסת שלא היו בהצבעה הזאת, כי בסוף לא יכול להיות שיש כל מערכת במדינת ישראל היא מערכת מבוקרת. חברי הכנסת מקבלים את האש מהתקשורת, מהציבור, מהקהל, הם שופטים ובסוף או נבחרים או לא נבחרים. מחש על משטרת ישראל. רק השופטים ומערכת המשפט, כולל הפרקליטות, גם, לגבי הפרקליטות גם נושא של פוליגרף, אין ביקורת אמיתית, אין מערכת אכיפה אמיתית שמבקרת את שופטי מדינת ישראל, את הפרקליטות, ואז נוצר כל הדבר הזה שאנחנו רואים. הרי כל מה שאנחנו רואים, מה אנחנו רואים? שהם אומרים, אף אחד לא מבקר אותי, אף אחד לא מפקח עליי, מה הבא, אני יעלים פה, אני אחתום פה, אני כן יחקור, אני לא יחקור, מה הוא צריך, איזה דין וחשבון הוא צריך לדפוק לקרי? סליחה, איזה דין וחשבון הוא צריך לדפוק לו? אם הוא לא מבוקר, ואין שום ועדת חקירה אמיתית עם שיניים שמבקרת את שופטי מדינת ישראל, ומבקרת מערכת אכיפת החוק, ופה אני מתבייש, אני אישית, כאיש ליכוד, אני מתבייש שהליכוד לא העביר את ההחלטה לפקח על השופטים. זה אני יכול להגיד כאיש, אני מתבייש. אני רק מוסיף ואומר שאם הטענה אומרת
שזה היה תרגיל של ימינה, וזה נכון שזה באמת תרגיל של ימינה, שהליכוד יעשה תרגיל הפוך, והוא זה שירוץ ויחריך את ימינה אחר כך ללכת איתו. חייבים כולם עכשיו למרוד, חייבים, די, מספיק כבר. אני לא מסתכל, אני לא, אתה יודע, הקטע של למרוד זה נשמע לא טוב. לא, רגע, מה זה, אבל למה זה לא טוב? שנייה. אנחנו הריבון, הם הריבון. שנייה, קודם כל כותבת כאן, ראיתי אושרת אושרי, בועז, חברי כנסת מפחדים שיתפרו להם תיק. מי שמפחד, מקומו לא להיות חבר כנסת. כסימן שיש לו ממה, יש לו משהו. לא, גם אם אין לו, שילך הביתה, הוא צריך ללחם. כן, מי ש, בדיוק מי שמפחד לא מתאים לייצג ציבור. אתה לא יכול לייצג ציבור. אני אומר עוד פעם, למרוד, כל הדברים האלה מסביב, זה לא הגדרות. ראש הממשלה צריך להוציא מכתב לגברת פרגו, את לא היועצת המשפטית שלי יותר. תודה רבה ולהתראות. אז מה אם יגידו שזה חלק מה, שיגידו. נכון, מסכים איתך. חברי הליכוד, אני לא מצפה מימינה, כי ימינה דחלילים ולא דגים, דגיגונים, הם אפילו עוד לא נולדו באקווריום, כי הם בכלל לא מדברים על מנדלבליט. בקושי סמוטריץ' עד ששאלתי אותו, ומתן כהנא עד ששאלתי אותו, אבל בנט ושקט, כלום, מנדלבליט, הם אלוהים. נכון. ולכן אני אומר, החבורה הזאת, חבורה של פחדנים, שהיו צריכים כבר מזמן להוציא מכתב, על חוסר אמון ביועץ המשפטי לממשלה, ומהיום ועלה, אתה יכול להישאר בתפקידך, אם אנחנו לא יכולים לפטר אותך, אבל אנחנו לא עובדים איתך, אדוני. אתה לא בא לישיבות שלנו, אנחנו לא מכניסים אותך, ואנחנו לא מקשיבים לך. אגב, במבואות יריחו, הוא עשה להם תרגיל, אתם לא יכולים, לא יכולים, לא יכולים, שמו עליו קצוץ, אמרו לו, אנחנו כן נעביר, ופתאום הוא מצא אפשרות כן להעביר. הוא הבין שהולכים לעשות ממנו צחוק. ואת זה אתה מצפה שיעשו בליכוד, לא עושים את זה בליכוד, וחבל, בחצי מילה. עוד דבר חשוב, אני רוצה להגיד, יש סיכוי גדול שהחברי הכנסת של הליכוד וגם ראש הממשלה יאבדו תמיכה אדירה, הכעס עליהם הוא עצום. אנשים רואים שהם לא מגיבים, הם חייבים לעשות, אין אפשרות לא לעשות. כן, לא, שאם הם לא עושים, שלא יבואו בתלונות וכל הזמן מפעילים אותנו, תעשו, תגידו, אתם העיתונאים. טוב, אילן ציון, תודה רבה, עורך דין אילן ציון, נועם סלע, תודה רבה. תודה לתושבי בני ברק שליוו אותנו כאן ובאו, והעיר הנפלאה והנחמדה הזאת. אגב, חברים, שאתם מסיירים בארץ ישראל ומטיילים, בואו גם לכאן. יש מה לראות בבני ברק, וגם אנשים נפלאים. עד כאן האולפן הפתוח. אנחנו נהיה כאן גם מחר, לא כאן, במקום אחר, אבל אנחנו נהיה איתכם. המשך צפייה מענה ולילה טוב מערוץ 20, ותודה לחברה, לחבר'ה שעשו את ניתוב השידור. מהאולפן בירושלים, בירתנו השלמה. לילה טוב.